אהלן, מה העניין של ארבעת המינים? מה אנחנו חושבים כשמנענעים? מה זה לעצור רוחות רעות וכללים רעים? אחד הטעמים מוסבר בספר בתיסי נירוח שארבעת המינים מייצגים את התהליך של הצמיחה. הערבה בקצה אחד, הרבה נחל, היא מייצגת את המים וילדיהם היא לא יכולה להתקיים. האתרוג בקצה השני, פרי עץ הדר, מסמן את הפרי המושלם בכל הפרמטרים, ולאורך הדרך הגזע המושלם הוא הלולב והענף המושלם שבא בהדס. כשאנחנו אוחזים את ארבעתם, אנחנו בעצם אוחזים את כל התהליך של הצמיחה, מהמים, דרך הגזע, אל הענף, עד הפרי. מודים להשם על כל הברכה שבאה במשך השנה, ומבקשים על השנה הבאה. וזה ההתמודדות מול הצללים רעים, מול האגו, מול הגאווה שלא מאפשרת להכיר בזה שיש בורא לעולם. מול זה אנחנו מנענעים, ובעצם כמו תנופה שהייתה בעבד הביקורים, מכירים בזה שהכל בא ממקור העולם, מאדון הכל. למה לכל הכיוונים? האדם כאילו מחפש איפה השם שאני אתן לו את ארבעת המינים. במזרח, במערב, בצפון, בדרום, למעלה, למטה. וכאילו לא מוצא. אבל אז הוא מגלה שהקדוש ברוך הוא נוכח בכל מקום. מתוך כך מגיעה גם תפילה לעתיד. וזה אנא השם הושיענא, אנא השם הצליחנא. שגם בשנה הקרובה בעזרת השם תהיה ברכה והצלחה עוד יותר גדולה, בשפע של מים וגשמים ופירות וכל התהליכים של הצמיחה שעתידים בתשע"ט שיחולו בשמחה וטוב לבב עלינו ועל כל ישראל. שנה טובה!